Recording the proper. דלס. אוקיי, אז דלת, דגזו, אוקיי. אני ז'ני שאירו, ז'ני סינתה, ז'ני זה ציני יורה. 세 까티 나가서 세 초로 파 쳐대요래. 초로 파지데 다 초로 판도한테 가니 놀라 센스를 지내 미지나 다 저도 제니세 뜨니 저지레스. אז שלום לכם. אני חשבתי להסביר את זה בשיעורים שעברו, ובעצם הגעתי לדבר על זה היום, ובעצם רציתי להסביר על מהי המשמעות של צמד המילים שהייה בהשקטה איתמר, תתקרב טיפה בטיבטית. למיקרופון. לא שומעת אותך בכלל. אוקיי, ניצן, אתה שומע אותי, או שזה גם ככה? אני שומע, פשוט צריך אוזניות. אני שומע. אני אשים גם Mm. אוזניות אולי, אוקיי. אה, אם זה לא משתפר, אז תגידי לי ואני אנסה לתקן פה מאצלי. אני אנסה דרך אז בעצם, האוזניות. אני באוזניות גם בעצם, ושומע טוב. אוקיי. Konzo koyagichan diskan el tresons, ina chichana tada yako chasons, tasmanini embutune gyurien. אז בעצם יש את צמד המילים שהייה בהשקטה. אז מה זה בעצם אומר צמד המילים שהייה בהשקטה? בסנסקריט שמטה ובטיבטית שינה. אז זה בעצם אומר את הדבר הבא. למה ההשקטה בעצם מתייחסת? ההשקטה מתייחסת להשקטה של התודעה שנודדת בהסחות דעת לעבר המושאים החיצוניים. אז זה מה שאנחנו צריכים בעצם לעצור. אנחנו בעצם משקיטים את הסחות הדעת של התודעה שנודדת החוצה. ומה אנחנו צריכים לשהות? איפה אנחנו צריכים לשים את התודעה שלנו בהשעיה? אנחנו צריכים לשים את התודעה שלנו בהשעיה פנימה, על גבי המושא שבו היא מתמקדת. אז זה בעצם המשמעות של שהייה בהשקטה. 당가서 심초론 초아데 가네 놀로를 니와데 저라. 다코치 동보니 차치 몸보지도 지 이게 몸보지 마소나. 당가서 키와 토마네 바네 가티나 무나나 강가 처럼 거대요라 봐. 세강가 초로파 초대 지금도 놀로파 검보치민다 몸보 대뇨요 말에. 되가 건방에 바티고 원기 당가서 놀로 세 놀로 털을 야부지 되어라 동보 걸리 몸보지 마잖아. 아니 코놀 야부니 더 말에. Teni kali apochi jani knowledge ni thana teni ngoni ka sembal holo kangar me ba ane ji losa ji sembal chicho so do ji losa sembal jo an do teni yong ma de selholo ji ne ko selholo ji ne knowledge ni thana o ti che de tanga so ji ni go teni ti teni so so ji lob gyon che wa ina da lika kar ji yiki tro kom lo le si kar ro ji che na yo 파쇼 만나러 안 만트와 야도 바지 용토 그래서 가르즈나 선바들 흘러 지요티 가서 리가 가르치나요 야부지 용토로 와 어떻게 켜볼 쉬워요 그래서 אז מה שאנחנו בעצם מדברים פה במסגרת של התרגול הזה, זה לעצור את התודעה מלנדוד החוצה אל עבר המושאים החיצוניים, ובעצם להביא אותה פנימה, לשהות על גבי מושא המיקוד שלה. ואם אנחנו בעצם בוחנים את האופן שבו התודעה שלנו מתנהגת, בחיים שלנו אנחנו נראה שהיא רק נודדת החוצה אל עבר המושאים החיצוניים שונים, ומעטים הפעמים שבהן היא באמת מתכנסת פנימה ונשארת יציבה בפנים. אז האמת היא שהדבר הזה הוא נובע מתוך ההרגלים הקודמים שלנו. אנחנו הרגלנו את עצמנו הרבה מאוד להיות התודעה שלנו תחת הסחות שונות. אז מה שיקרה זה שאם אנחנו לא נעשה איזשהו מאמץ, אם אנחנו לא נפעיל, נעמול מעט, אז אנחנו לא נוכל להביא את התודעה שלנו לשהייה כזאת מהסוג הזה שאנחנו מדברים עליה. אבל אם אנחנו כן נתאמץ ואנחנו כן נעמול, אנחנו נוכל להביא את התודעה שלנו למצב שבו היא שוהה על המושא שלה,
והיא נמצאת במצב רגוע, וכשהיא תהיה במצב כזה, אז לא יהיו כל מיני בעיות שאנחנו חווים בתודעה שלנו, כגון תסכולים באים והולכים, או איזשהו מצבי רוח משתנים לעתים תכופות. אנחנו נחווה איזושהי יציבות, וזה בעצם אנחנו נוכל להגדיר כהתחלה של התרגול שלנו אה, כן, של תרגול של שהייה בהשקטה. ומה שיקרה זה שאם אנחנו נתמיד בסוג כזה של תרגול, אז כל פעולה שאנחנו נעשה, בין אם זה כשאנחנו נקליד משהו במחשב, בין אם אנחנו נכתוב, בין אם אנחנו נכין משהו, כל דבר שאנחנו נעשה, אנחנו נוכל לעשות את זה בצורה מיטבית. ומה הסיבה לכך? הסיבה לכך שהתודעה שלנו היא תהיה במצב שהוא רגוע ויציב. אז זה משהו בעצם יוצר הבדל גדול באיכות של הפעולות שלנו. 당아서 뒤지리 가서 때는 당아서 전에 걸어라 내가 차제 깔아서 그는 템비에나니 반도바치와 조시와 자모 윈던정요서 봉화 쓰다다 봐. 아니 남 도발라서 노토 봉화지 당아서 니 특히 차제로도 쓰인 봐. 다팅아서 단다 벤소 카피요래. 디모니티 차조도 총총나도 아니 다 나와 들어서 발라 전에 거는 롬들에서 디나 당아서 배 그래서 예전에 배서 카피요래. 대대 소소로 그 생을 따니 우리 가도 좋은도 좋은도 따니 아니 소소가 jelati 총아티 터지 제고요래. 또 터지 제네 되는 뭐지 전에 건바이나 전에 좁은 좀들에 근데 이게 자체 자동 소나 בשיעורים הקודמים אנחנו בעצם דיברנו על מהם הגורמים והתנאים השונים שעלינו להשלים בשביל התרגול של שהייה בהשקטה. אז אנחנו דיברנו בעצם על ההשלמה של מכלול ששת הגורמים של שהייה בהשקטה, שהם שהייה במקום מתאים, רצונות מצומצמים, הסתפקות, הימנעות גמורה מהסחה של ריבוי עיסוקים, מוסר טהור ללא רבב, והימנעות גמורה מהכרה מתווכת דימוי המתמקדת במושאה באופן לא הולם. אז בעצם אלו הם ששת התנאים שעלינו להשלים על מנת שנוכל לעסוק בתרגול הזה כראוי. אבל האמת היא שלהגיע להשלמה של מכלול ששת הגורמים הללו, זוהי משימה לא פשוטה בכלל, זה משהו שהוא מאוד מאוד קשה בפני עצמו. ונאמר שאם אנחנו נוכל להביא להשלמה של מכלול ששת הגורמים הללו, התרגול המעשי של שהייה בהשקטה, אנחנו נוכל להשלים אותו בתקופה, בפרק זמן של 6 חודשים בלבד. אבל קודם כל אנחנו צריכים בעצם להביא להשלמה של הגורמים הללו. אז מה שעלינו לעשות זה בעצם לבחון את התודעה שלנו ולראות האם אנחנו מביאים להשלמה של ששת הגורמים הללו או לא. אנחנו צריכים לראות, ואנחנו צריכים לעשות מאמצים ולנסות להגיע למצב שבו אנחנו מביאים להשלמה של ששת הגורמים הללו. אז אם אנחנו נביא להשלמתם, אנחנו בעצם נוכל גם להשיג את ההישג של שהייה בהשקטה. 당아서 아니 가서 때는 단 도바 중화도 초시 바세들에 다 제동 와서 돼서 도바 중화도 초시 바데 야부지 좋더나 아니 모니까 지 제니 도와를 배도 리오디 아니 지 결것도 마창도 소소 길어나 배 아니 릴 강어메와 센 강어메 오 든디 야부쇼 요레송레 단 도바 중화 초시 바데 제토나 이나 다나가서 도바 중화도 초시 바데 제무도네 디니 뇨타 강나도 만트리도 뇨타 소마데데 도바 중화 초시 바제 마토니 아니 도바치다네 바쇼 사자이나 야셰드 코로로기 잘라이나 야셰드 그 처음마다로 나가 고사 간제데 시다 디옹긴 도바데 치다니 이니 지다 자소노로 어떻게 뇨타고 싫어 무소노로 어떻게 뇨타고 그래 아니 다 절컵지기는 절컵 펜세다 전부 몸보치다 뇨타 용화소 단 도바치와도 조시바 제모토니 어떻게 용돼요 레스티리 땅 알아서 기소소 거니 근데지니야 지리지리 도바치와 조시바 카레리아 성호도니야 아니 열기 도트나 오늘 갈릴리 전부 도와게 야부요레스 ודיברנו באופן יותר ספציפי על
השניים, רצונות מצומצמים והסתפקות. אנחנו הבנו בעצם זה שאם אנחנו נוכל לתרגל את שני הדברים האלו בצורה טובה, אז אנחנו נוכל להביא להרבה הרבה טוב במרחבים של המשפחה שלנו, עד מרחבים של המדינה שאנחנו חיים בה, אם כל אחד מצד עצמו בעצם יתרגל את הדבר הזה. אנחנו נוכל להביא לכך להיעדר, נוכל להביא לאי בעיות בתודעה שלנו, לכך שלא יהיו בעיות בתודעה שלנו, סליחה, וגם נוכל להביא לכך שלא יהיו בעיות בגוף שלנו, מהיבטים מסוימים. אז בעצם מה שקורה זה שהבעיות השונות שאנחנו חווים, אנחנו יכולים להגיד שהשורש שלהם הוא רצונות מרובים וגדולים ואי הסתפקות. בין אם אנחנו מדברים על מצב של מלחמה או על בעיות במדינות או בעיות בתא המשפחתי וכו', הדברים האלה למעשה מגיעים משני הדברים הללו. זה הסוג הזה של הגישה שאומרת בעצם, אני צריך שיהיה לי את המקום הכי טוב. אני צריך שיהיה לי את החפץ הכי טוב, או את הדבר הכי טוב. אני צריך את זה. ואז משם מגיעות כל הבעיות במרחבים הללו. אז מה שיקרה בעצם זה שאם כל אחד מצד עצמו יוכל לתרגל רצונות מצומצמים והסתפקות, בעצם יפתח אותם ויטפח את הדברים הללו, אז אנחנו נוכל להגיע למצב מאוד מאוד טוב. Jimba ngazo ndoba siya tala tsamsini jatuna pe yabu yoram. Nonji ngazo ndoba telan ta sabjamatu ndoba lan ta yo marate. Telan sabjamatu ne deni nyota pe mar. Pena ngazo ndire nima chi chise chile lika cheni gomo ta tongta chindo zo ta tandi rawai na ta nima chile chise chile na tongta chira na ta ko chise chige jatu mare. Chise chige no tongta chira au ta nima chi chise song na lam lika chawai na tongta song ra gre esne ni go doba chiri chiri nima chi lika chise chige ga maseni chise song li song ma se jele ta chise ngali na gomo tongso ngara ru ta ngoni tresa o te ya doba se ya te chiri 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 le ore ma to ta nga so chi yongbo me lika me chi ponje me ko sun doba chimbo yo mare jala te rawo ti tini doba chimbo to choma shiba te le yong yo res ti de na ja je da son doba chimbo me choshi chimbo ya ta chi yo so so yere di ngone ka pasho je do che don che jala to tu di tini doba de ya le ores ko chini de doba di ka 걔네 그 고급지라도 라선 식으로 아니 되겠더니 너바 마콘이 되니 생각을 리력강을 되니 제노 토토 컨트롤 뭐지도 강을 뭐지도 그다 너바도 초마실 뒤되니 레데요레스 이게 같이는 너바 청주도 초시바지 제트나 빼어버려요 되게 예지미시 용고요레스 이나 단다적으로 따는 너바 치면 초시보 야타지 요섭소도 요래 요래디나 파쇼 짓기 못보다 채우디 되니 강아지 되겠어. למעשה זה יהיה מצוין אם אנחנו נוכל לשים איזשהו גבול שאנחנו לא שמים ממש גבול לרצון שלנו, ואנחנו נותנים לו להימשך עד אינסוף. ומתוך זה נוצרות המון המון בעיות. אז אני אתן איזושהי דוגמה. נגיד שאנחנו עובדים 1,000 מטבעות לשעה הזאת. אז אחרי שאנחנו מקבלים 1,000 מטבעות לשעה הזאת, אנחנו אומרים לעצמנו, רגע, אם אני אעבוד עכשיו 3 שעות, אז אני אוכל להשיג 3,000 מטבעות עכשיו. ואז אני רוצה לעבוד עכשיו 3 שעות. ואז אני עובד 3 שעות, ואני אעבוד 5 שעות, אני אוכל להשיג עכשיו 5,000 מטבעות. ואז הרצון הוא רק גודל וגודל וגודל. וזה בעצם המכניקה של הדבר הזה. אז בעצם מה שקורה זה שאנחנו יכולים לחשוב אולי כרגע כשאין לנו את הנסיבות והתנאים להיווצרותם של אי הסתפקות ורצונות גדולים ומרובים, אנחנו יכולים לחשוב בטעות שאנחנו בעצם חופשיים מהדבר הזה. אבל למעשה זה לא ממש ככה. כשאין לנו עבודה, כשאין לנו הרבה דברים שאנחנו מחזיקים בהם, לפעמים זה מרגיש לנו ככה, אבל ברגע שאנחנו ניפגש עם התנאים המתאימים ברגע הנכון,
ושל הרצונות המרובים והגדולים, ולאי ההסתפקות, שיהיה להם הזדמנות להגיח, אז אנחנו נוכל לראות בבהירות איך הדברים האלה מתממשים ובאים לידי ביטוי בתודעה שלנו. אז כן, כן, זה בעצם מה שיקרה, וכתוצאה מכך אנחנו נתקנא באנשים אחרים, אנחנו נחווה בעיות גם פיזית, גם מנטלית, וכל הדברים האלה הם באים רק בגלל שאין לנו את התרגול של רצונות מצומצמים והסתפקות. אז זה נכון שאנחנו ככה, כשאנחנו עכשיו יושבים, אנחנו יכולים לחשוב לעצמנו, רגע, אני בעצם אין לי רצונות כל כך מרובים וגדולים, באמת שיש לי הסתפקות, אנחנו יכולים לחשוב ככה. אבל ברגע שאנחנו ניפגש עם התנאים המתאימים, כשאנחנו נחזיק בדבר הזה שאנחנו רוצים, או שאנחנו נהיה באיזושהי עבודה מסוימת וכו', ואנחנו ניפגש עם התנאים המתאימים, הדברים האלו יגיחו, ואנחנו ממש נוכל לחוות ולראות איך אנחנו חווים את הבעיות של רצונות מרובים ושל אי הסתפקות. Ni tanga tsu tino ka ta samba de tere jawa mombo da zo yung su pongwa se jing do jawa mombo tanga tsu lika mombo jia yo ma re song tere tanga tsu ji cong jawa la so pa to tani ji ta lika da ma da mombo yo la tsu te tsu ponggo yo re song ren de jawa ponggo de pe na tsu ji jawa de ji na yo jap ten do to mo ta wa tsu ja de mo song de yo re de ta nga so chamba la ni kala za gore gormo gore ni desa go de jawa te ma chena yo ma re di 다 자와 동본의 소마도 뽑혀와요 말이지 이나오다 배는 조파이나다 니마치근올라 치치도 다 치치 체간도 어떤 리지로페 소소가 단디 자와 덤체 파 잔이 리가가리나 디잔다 조반도 치치인다 체가이나 드리지노 디퍼들 닝원에 전에 그 삼바테니 니타 가져와도 우리 주제와 그다 지 소소가 셈발 요더 동안 그 디세다 니체지 스테니 그거 니마치 니 소마이 바 유턴이 만들고 요레스 니마 타파르 교로치 지그노라티 제바이나 니마 타파르라 디리텔라 교로치 총리기 자와던 때네 이기 들어와서 봐도 다지 잘라칸가도 파이니 소소 콤바니야 흘러지니 데니 단 농그 센의 정지지 따지던 도소지니 롱그롱라 정지 야부 제니 던리지니 대와라 니마르리노 다치 체카토나 치 지토나 아니 디 예치메지 고진이지는 로나 야부 요레스 다 자와 용서 뽕세나 다 마서를 대드리지 다티 용아요 말와 제마토디 우리 갈릴리 마토 다 동본이 용아요 말 디디 동본 때 니마르리노 수수수를 생각하지 요니 가제지 토나 디르라파 소소가 지리카 자가가 싸울圈에 맞는 바뽕잖아 그 문바찌 마토메 차나 야부요라 ועכשיו אנחנו בעצם אנחנו מגיעים בעצם לגורם הבא של הימנעות גמורה מהסחה של ריבוי עיסוקים. אז פה אנחנו בעצם מדברים על זה שאל לנו להרבות בכל מיני סוגים שונים של פעולות יותר מדי, או יותר מדי עיסוקים. אז זה אומר בעצם שאנחנו צריכים מעט להפריד עיסוקים שונים שאולי אנחנו עוסקים בהם, כגון שכר, מחירות, מה שזה לא יהיה. אז זה נכון שלדוגמה, אם אנחנו אנשים שהם אינם נזירים, אנחנו צריכים לדאוג למחיה שלנו במונחים של בית, אוכל וכו', אלו דברים שאנחנו צריכים כמובן. ואלו גם דברים שאנחנו כמובן, אנחנו לא נוכל להפחית את העיסוקים שלנו באופן מיידי ובאופן פתאומי כל כך וחד. ככה. אבל מה שבעצם עלינו לעשות בשלב ההתחלתי, זה לנסות לאט לאט לקחת פרקי זמן שבהם אנחנו נימנע מעיסוקים מרובים. מה שאנחנו יכולים לעשות לדוגמה, זה בבוקר להקדיש שעה אחת שבה אנחנו לא מפנים את תשומת ליבנו לאף עיסוק מלבד להרגלה. הערה שלי כן מתרגם, מדיטציה, זה המשמעות של הרגלה, או אימון של התודעה שלנו וכו'. זאת אומרת, אנחנו מקדישים את השעה הזאת רק לדבר הזה.
ואחרת מכך אנחנו לא נעסוק עכשיו בכתיבה של כל מיני דברים או בעיסוקים שונים. אנחנו מקדישים עכשיו שעה רק לדבר הזה, או חצי שעה, זאת אומרת מה שאנחנו יכולים. ואנחנו עושים את זה באופן רציף, מדי יום. זאת אומרת, לא רק יום אחד, אלא גם ביום השני, ביום השלישי, הרביעי, וכן הלאה. אנחנו שוברים על איזשהו רצף. ואז זה יוכל להיות טוב מאוד. כי כשאנחנו מדברים על הימנעות גמורה מהשכר של ריבוי עיסוקים, מההתחלה אנחנו לא יכולים פשוט לוותר על כל העיסוקים שלנו ועל כל מה שאנחנו עושים, נכון? זה לא שאנחנו עכשיו יכולים פשוט ללכת לערים ולחיות שם ככה בלי שום עיסוקים. אז זה אומר שבהתחלה אנחנו ננסה למדוד ולראות בעצמנו כמה זמן אנחנו יכולים להקדיש לאיזשהו פרק זמן שבו אנחנו לא נעסוק בעיסוקים מרובים. עלינו לבדוק את זה. ואם אנחנו יכולים לעשות איזה שעה בבוקר, זה מצוין. ומה שאנחנו נעשה, אנחנו פשוט מקדים במושא אחד, וכן, מבלי לעסוק בדברים שונים. ואז זה יכול להיות טוב. 아니 나도 되도 츠좀 따빠서야지 너 츠좀 따빠 다 츠좀 따빠라나 그때 첩송만 송 거래 이제 첩첨로나 가서 첩지로 서동 댐비 첩지로 첩첨로 시거래 뒤에 땅아서 첩도 가르는 롱게롱을 첩자래 마도 지 여거 그 전박이 첩게잖아 롱게롱을 첩가르자 링아에서 첩자셨는데 첩 딸링아에서 배낭하기 거니시는 말지 층에로 봐도 츠조벌로 봐도 지 러산이 지 저시에봐도 되니 다가서 군주먼저 만초시에봐도 되니 펜세 스티시에자 계절로서가 자원에 가네 오 다티소 야비요 말에 사티페카 디테니 타밀 계자이나 신정본만 와도 다르 계자시나 좀 정조시에봐도 디오 지 겐발이나 이 아니 기적 오말라이나요 지 조코요 비게 계자 어떤 리시에와도 용도 연구요리스 배낭한테 지나는 팩카팩 듣자요라카 아니 계자시들 뭐 포로도 계자시에 마시네 하무거니 이나 소속하고 오면도 대점지 여부 맞지나 대대가서 칸에 치들 예지 매지지 몸보는도 나라 따스리 소속 계자시에 가서 나라 야봤다니 오 다파쇼틀 니시에나 텔 포로를 티츠바잔을 야비요 말에 나로는 메케티릴라는 나로 츠바잔을 저 코인 츠바잔을 야비요 말에 선이 다 칸에 츠겐바도 츠비자도 또 속가나 ngaki giwase ni ngaki dobsharo nga dobsharo ngaki chopsungsha di ngani nyembar mawalongdo ani tsi nyembo shewa to kejakar chena doma tongchu chewa o tndingola tambe so yechi mi shi yonggu yores ta nageni ti yonana tndinga tsinjam shea ga te yona te yoyo kompar tong kore kasi te mena ta yomyo tsi yongala tawshi je dogu yores 고도 팔까 그래서 ngacho shewa tsi tsobolo ba tani 판세벌 지시전에 수 참아제 봐. 더니 지금 거던 지시에 발라서 빠데 베비자요래 또 장지전에 어 계좌 찌리는 찌리는 가도 다니 베 돈본도 찾아 가도요 말디 지니 섬들이지니 니마리 지제 지들이는 봐 가도 단 수수수 길에 담자치니 어들이지니 가도 따고요레스 데리 응하게 접속 바로 ועכשיו אנחנו בעצם עוברים לגורם הבא, שהוא בעצם מוסר טהור ללא רבב. אז כשאנחנו מדברים על מוסר טהור ללא רבב, אני אוסיף כאן הערות נוספות על גבי מה שגנלה אמר כמתרגם, מפאת האטימולוגיה של המילה בטיבטית. אז בעצם בטיבטית המילה צול צ'ים מורכבת משתי הברות של צול וצ'ים. צול זה בעצם אומר כראוי, וצ'ים זה אומר חוק. אז מה שאנחנו מדברים כאן זה על שמירת החוקים הראויים. עכשיו, כשאנחנו מדברים על חוקים, בהקשר הזה אנחנו לא מדברים ממש על חוקים של מדינות שונות, כאן אנחנו מדברים בעיקר על כללים שאנחנו שומרים בהיבטים של הפעולות של הגוף, הדיבור והתודעה שלנו. אז אם אנחנו עכשיו ניקח את הדיבור שלנו לדוגמה, מה בעצם עלינו להישמר או לשמור? עלינו להישמר מסוגים שונים של דיבור, כמו דיבור חסר משמעות, דיבור גס, מילים שהן לא נעימות לאנשים אחרים, דיבור מפלג שהוא מפריד בין אנשים אחרים.
דיבור של שקר ושל רמאות וכו'. הדברים האלה אלו דברים שאנחנו צריכים להישמר מהם. אנחנו צריכים להגיד לעצמנו, הסוג הזה של הדיבור הוא לא ראוי לחלוטין, ובחושבנו כך עלינו בעצם לרסן את עצמנו מסוגים כאלו של פעולות. ובמקום זה מה שאנחנו נעשה, אנחנו ננסה לעסוק בדיבור שהוא בעל אופן מיטיב, כגון דיבור שהוא רך ונעים לאדם ששומע אותו, דיבור של אמת. אם אנחנו נדבר על אנשים מבוגרים מאיתנו, אז אנחנו נדבר עליהם בכבוד. אם אנחנו נדבר על הצעירים מאיתנו, אנחנו נדבר עליהם גם בצורה מכבדת. אז זה בעצם, כן, סוג של דיבור טוב. אז באשר אליי אני יכול להגיד שיש לי הרבה פעמים דיבור שהוא מאוד מאוד לא יפה. זאת אומרת, לפעמים כשאני מדבר על אנשים, אני לא יודע איך לדבר כראוי, וכתוצאה מכך, הדברים שאני אומר, הם מביאים לפגיעה אצל האדם האחר. וזה בעצם, יש לי בעיה עם זה. ומה שעלינו לעשות, זה בעצם, כפי שנאמר, עלינו לבחון את הדיבור שלנו. עלינו כל הזמן לראות מה אנחנו מדברים. ועלינו לראות, אם עכשיו מה שאני אגיד, אם אני אגיד אותו, האם זה יהיה משהו שיפגע באחר או לא יפגע באחר? אם אני עכשיו אגיד איזושהי מילה גסה, עליי לחשוב, בדיוק כפי שזה היה פה, כך זה יהיה גם פוגע לאחר, בדיוק באותו אופן. אז ככה אנחנו בעצם צריכים לחשוב. וכשאנחנו בעצם מרסנים את עצמנו ונמנעים מסוג כזה, אנחנו יכולים בעצם לקרוא לזה גם בונה הסוכה של הדיבור, הערת שוליים שלי כמתרגם, הערת סוגריים שלי כמתרגם, ובעצם פעולה שהיא בונה עושר, שהיא מגיעה מהדיבור. אז זה משהו שעלינו בעצם לעמול עליו בדרכים שונות. עלינו בעצם לראות, אם יש לנו סוג כזה של דיבור שהוא טוב, דיבור שהוא בעל אופן, עלינו בעצם לטפח אותו ולהמשיך לפתח אותו. אם אין לנו, עלינו לעמול בשביל לנסות לפתח סוג כזה של דיבור. אז אנחנו יכולים בעצם לעשות לעצמנו כמו הבטחה מדי יום. נגיד, אני קם בבוקר ואני אומר לעצמי, עכשיו אני הולך לפחות, אם אני באופן רגיל, אני מדבר כמות כזאת וכזאת של מילים שהן לא יפות, אותה רגילה שבה אני בעצם מדבר. ואז ביום השני אני אחסיר 2 מילים, ואז ביום השלישי 3 מילים בחור, ואני בעצם עושה עם עצמי איזשהם הבטחות כאלה, עד שאני לאט לאט מוריד את הדיבור הלא יפה. אז ככה אנחנו בעצם משלימים את המוסר של הדיבור. だってがそう、がけのねれどあた、だリジゴねしばいな、そそこもねか、めせるてなうち、ペンザムジェゲマシャペ、ゲマシャねこ、がてなペ、サバト、チョパチェね、ナンバテルまでね、まさでてなおぱ、ゲマやばちゲ、ね、ケジャイナ、ジャンボやばシェバのジェ、リキヨ、ナムジェテとそ、だそそれち、ロゲンバトン、ちね、シューチェと、それちな、キジャチェゴヨレ、ペンゴニキチ、たがそれちな、ペパイナマセイナコ、찾았잖아요. 다시 들려서 하더니 나와요라. 뒤노지 다 저러서 가르요나 그 기존 그 ጽ도 드리체 고요래. 되네. 지금 소소 그 길레 개와 그 동롱다고 이나 다지 고침부터 싸워도 드니다 지다 고요마데 공요바데 소마. 오늘 답받은지 매봐. 대오지 아버지는 그 건지 때문에 돈 템바가 들어오겠나요. 드리치는 공고. 단 그거 스타트한테는 칼을 옆에고 알아도 소리나요. 지금 돈 템바가 스타트소나 아버지 교타바 앞에 지고도 어떻게지니 야버진 거요. 그래서 또 정말 리게 추브레스가 그것만 지금 어때 거는 야본도 저봐 야본 놓아서 소지 셔 그래. 대대 처로가 늘었게도 그러면 다티 밑도 야본 치료해서 말했으니 미모모 막아서 셔와. 대대 소설을 막아서는 강아도 소설을 정을 대대 셔도 리가 남자 때도 있나오. 대대 늘었게도 아니 지 다 미그 남자 때도 처음에 나요. 소설 정지지네. 뭐 연나 열기 동거래. 매나 대요미였다. 정지지였다. 소재고 요레스. אז אנחנו בעצם דיברנו על
שמירת המוסר מההיבט של הדיבור, וכעת אנחנו יכולים לעבור לשמירת המוסר מההיבט של הגוף. אז מה זה בעצם אומר? אנחנו מדברים כאן על פעולות בסיסיות כגון, כאשר אנחנו בחברת אנשים, אז תמיד להיות עם איזשהו חיוך ועם איזושהי הבעת פנים שמראה איזושהי שמחה, כן, וחום אצלנו, כשאנחנו נדבר אליהם, אנחנו נדבר אליהם בצורה שהיא נעימה, כשאנחנו נדבר לאנשים שהם מבוגרים, או לאנשים עם הרבה איכויות וידע, אז אנחנו נדבר אליהם גם בצורה שהיא מכובדת. נגיד אצלנו, כשאנחנו פונים לאנשים, אנחנו אומרים תשידלה. זוהי הברכה המקובלת אצלנו. אז אם אצלכם יש איזושהי ברכה אחרת, אתם יכולים בעצם להגיד אותה כשאתם פוגשים באנשים איתכם. וזאת אומרת, גם מבחינת הדיבור ומבחינת הגוף, הפעולות שאנחנו עושים, לעשות אותם בצורה נקייה, ולעשות אותם בדיוק בטעם הנכון. זאת אומרת, לא איזה משהו שהוא מחוספס מדי, או אינטנסיבי מדי באופי שלו. עלינו לעשות דברים בהלך הרוח של הסביבה שלנו, משהו שהוא הולם את המוסכמות של החברה שאנחנו נמצאים בה. אז אם נגיד יש לנו זקן, או שיש לנו נגיד שיער, אז לקצוץ אותו, ולהסתפר ולקצוץ אותו בצורה שהיא הולמת את הלך הרוח של החברה. אז נגיד זה שאתה הסתפרת, זה היה לך ממש ממש יפה. אז כן, ואם אנחנו בעצם נעסוק בסוג הזה של אופי של פעולות, אז גם האנשים סביבנו יכולים להגיד, הבן אדם הזה, האופן שבו הוא מתנהג ופועל, יש לו התנהגות ממש ממש טובה. ואם אנחנו לא נעסוק בצורה כזאת, אז אנשים באופן טבעי הם יחשבו, זה בן אדם שאין לו התנהגות טובה, אין לו אופי טוב, אין לי איזושהי חיבה יותר מדי כלפיו. ואז ייצור בעיות גם עבורנו, נכון? אז זה מה שאנחנו צריכים לשים לב אליו. אז כשאנחנו מדברים על שמירת מוסר מתוך הגוף, אז זה עוסק בסוג הזה של הפעולות, גם של ההבעה הגופנית שאנחנו מראים לסביבה שלנו, האופן שבו אנחנו מתלבשים. ואנחנו לעשות את זה באופן שהולם את הסביבה שלנו. ואם יש לנו סוג כזה של פעולות שהוא ראוי ונכון, אז עלינו להמשיך לפתח ולטפח אותו. ואם לא, עלינו לבדוק בעצם בצורה, עלינו לברר בעצם האם יש לנו את זה או אין לנו את זה בחוק. 아니, 가서 산지 샤자 토바게요. 아니, 동보 다 그렇고 로만 그런 가디 동보 투디 가르송 요래라나 샹도 동보 고르자시디 다 동보네 눌러서 야복고 결럽도 야복제쇼제 럽자 테마 동보도 뛰노 요래시. Sous, tes sous sont 거사. tant de conversation 5 좀 되기 sont 나자 동바 샤자 토바 산지니다 그렇고 로만 그런 가디 너무 동보 투 다 거서 눌러서 야복고 메이스라 디디 샹도 동보 고르자시디 눌러서 고소마 야복치니 베크라스 야복치니 제쇼스니 디디 눌러서 동보네 럽자 뛰노 요래시. אז דוגמה שאנחנו יכולים להביא שמורה, בודה שקמוני, שהוא בעצם פגש לראשונה את חמשת התלמידים שלו, העצה הראשונה שהוא אמר להם, העצה הראשונה שהוא נתן להם זה, ההנחיה הראשונה שהוא נתן להם, זה בעצם שמרו על הנראות שלכם, ושימו בגדים ראויים. כלומר, את הגלימה הנזירית, את החגורה וכו'. אז זה בעצם הדבר הראשון, ההנחיה הראשונה שהבודה נתן. 되니 pena soso que tachi de esa combaina tan carina toso tomaso goyores carezena azu chunyable chingel tombone ani kuchdarcha sene pe jon somano chigere tombo ani niko somaso go comba somaso go de da soso que de esa da choso to pache somao ikere dina jobanga poni ya lo ne somaso chamajo
Teni dulo ye yapo sil patana ochi di bono teni ka soma so go yores to soma de tandanga so chum song shi be chup chup ta ba se to soma no to kanga le yores logo linga de kyolo soma de teni le de yores אז אנחנו גם מביטים בהנחיות שונות שנכתבו בכתבים הגדולים, אנחנו יכולים לראות שבהנחיות הראשונות של התרגולים מופיעה לנו הנחיה כמו לשמור על החדר שלנו, המקום שבו אנחנו שוכנים, נקי ומסודר. אז יכול להיות שזה משהו שאתם כבר עושים, ובעצם מה שמדברים עליו כאן זה שהיה לנו בעצם, כשאנחנו קמים בבוקר, אז לדאוג שהחדר שלנו יהיה מסודר, לטאטא רגע, לסדר את החדר, לקפל את הבגדים שלנו באופן מסודר. אז כל הדברים הללו, האמת שהם נכללים תחת הקטגוריה של שמירת מוסר. אני בנאימה anga ni de la ngazo cholon chomjo to ne ni ki ni kete ji sho to to ga do do che ni ki ni nga sa ja jemba no ki ni yin do yin ba ki ni enge roba su ne de ke jakor roba no tri goma ti no ma yi sho ne de ka ka ki ni ro ta jakor ki ni khon de ro re de cha de yo ti na yo ta ti ni solo kar to is na ko ki ni yo wa ti ni so ma so to ma re ti na ngaro ki ni shi ni ti ani to bo zo na ri ma re sa o so no ti khani 디제고요레스 나로서요 다 철론도와도 같은 전화이노 코파쇼도 저거 차대요 나가서 좀마서 토와도 요 말이디 랑기 거니 디소 저버래요나 어디 저버래도서는 띵고 기니 히와디 수속이 저버 마서가지 제고요레스 랑기 거니 아니 좀마서 와데 수속은 이거 거라 어디 제고요레스 אז לדוגמה, כשאני הולך החוצה, אז פעם אחת מה שעשיתי זה כשהלכתי החוצה, אני לקחתי את שקית זבל, ובה בעצם אני שמתי את כל הזבל שאני אספתי לאורך היום. ואז חברים שלי ראו אותי והם אמרו לי שאין לי למה לעשות את זה, כי הודו כולה מלאה בזבל. זאת אומרת, אין ממש למה לעשות את זה. אז אמרתי להם, זה נכון שהודו מלאה בזבל, וזה לא שאני יכול עכשיו לנקות את כל הודו, אבל אני מהצד שלי, אני לא אהפוך את הסביבה שלי למלוכלכת. אז אני מהצד שלי לא אתרום לכלוך הזה. אז לכן לא משנה איפה אני הולך או איפה אני מסתובב, אני תמיד מקפיד לא ללכלך את הסביבה שאני נמצא בה. אז זה גם איזשהו תרגול שאנחנו יכולים להגיד שהוא נכלל בתוך זה, שעלינו בעצם לשמור על הסביבה שלנו נקייה. כל אחד מהצד שלו לשמור על הסביבה שלו נקייה. 다 zonga so pache mombochi de je thoa ji le da che ko je ma thoa ga kali ji ma so so ga shi li ge linga ki jo le di je thoa re so ko to to lo da ngoni yona te manya ba ya comfort tong ko re ko si me ba tri ge chi so ma de li ka ji me ba ina ne to so ya ayo me yo ta so so ka da ko so rong ki di ki ti re je sin che ge di ki o ti re so ma de so lo chi ni chi de je la de ni nga so de di che de yong gu yo ra re והאמת היא שהדברים הללו, המרכבות הגופניות השונות והפעולות הגופניות השונות הללו שדיברנו עליהן, אלו דברים שאנחנו יכולים לעשות, כולם בעצם, אנחנו מסוגלים אליהם. אם יש לנו כבר את הסוג הזה של ההרגלים, אז עלינו להמשיך לפתח ולטפח את זה. אם אין לנו, אז עלינו לבדוק את עצמנו. והדברים הללו, אלו דברים שהם בעצם מביאים לאיזושהי רווחה, באיזשהו עושר סביבתי עבורי ועבור האחר. ואנחנו בעצם צריכים את הסוג הזה של הרווחה שהיא תבוא בעקבות התנאים החיצוניים. 다들 당아서 리근 거네 러 톡걸이 카셔도 가요. 당아서 마침바 렘바시야 그래. 다 마침바 렘바라나 마침바라나 먹겠어. 제바 마임비. 아니 요나 소속 녀바 마임비. 근데 그다 신기 다도 zon에 그 차라
아니 컵도 그바다 니그지 용 소소 그때 레네 다도 종가로 라수사 드리지요 말레스 티랑아 좀 맞젬 발렌 발라 그 그마세야 그도 다니요 말에 번나 사차 지금 걸로 지 뉴다 지자는데 뉴다 고 지자는 그 킬레오나 그마세야 그도 다니 지금 말데 맞젬 발레스 그 뉴티 다버티가 말 때요 말에 맞제 바데 가로 레아서 그 맞젬 발레 말에 어디오 제쇼요 말 그소 걸리노 솔솔 제고요 레스 כל הגופניות השונות שבהן עלינו בעצם לשמור מוסר, הקשה שבהן היא מה שנקרא לקחת את מה שלא ניתן. אז מה זה אומר בעצם לקחת את מה שלא ניתן? זה אומר לקחת משהו שהבעלים של הדבר הזה לא נתן. לנו אותו, ובינינו אנחנו מדברים על לקחת משהו שלא קנינו אותו, ועלינו בעצם לקנות אותו בפועל. אז אלו הם הדברים הללו, ואנחנו מדברים עד הפריטים הקטנים ביותר, כגון עת. אז עד הדברים האלו, בעצם עלינו להישמר ולרסן את עצמנו מלקחת את מה שלא ניתן. והאמת היא שאין לנו ממש את הסוג הזה של הביטוי גנבה ביחס לדברים, כמו עת שאנחנו פשוט מוצאים זרוק ברחוב ואנחנו לוקחים אותו. אבל בפועל, הבן אדם שהוא הבעלים של העת, הוא לא נתן לנו את ההסכמה שלו שאנחנו ניקח את העת, ולכן ברגע שאנחנו לקחנו את העת, זה בעצם הופך פעולה שהיא של לקחת את מה שלא ניתן, וזה משהו שעלינו להיזהר בו מאוד. 이네 배나 당아서 지 리카 몽보지 제고이저라 아니지 로그 리카 제고이저 치그 리카 제고라는 롱가노 양도메도 남토토니 민코토 몽코토 몽보는 로고지 라차테니 로고 사지로 대소노 라차 마티나요 마치발렌 발라스 라차 배나 모타 롱코치문도 알아 고모 자제고이나 교티 고모 자도 마시나 오 코카 하코마수소 수소 킵소 있어요 마티 두바지 니바사우셔레 가레레즈나 코 고모 자테 소소 올 말에 콜 바트고요 하다 마테와나 어떤디기 니바 차한도요레 데니 레코노 데나 지바른 레콜라 차마테 바도 로레 마테 바도 치레 마테 바도 다 고터 존에 티스테 고아도 티 마테 바이나 하조그디 니 리그고니 그 스토마타비 니바 치바사요레 디데나소 가르체오에나 티테 고아도 코로 티나엔다 카리나 코로 가르제 조지니 야 테고요레 도소 마테 바이나 오닝가서 마침발레케니 스토 지고 마타바 창도레 마치발레기 니바키오레 במהלך היום-יום שלנו אנחנו עוסקים בסוגים שונים של תזוזות, פעולות, בין אם אנחנו לוקחים מונית, לוקחים אוטובוס, עולים על מטוס וכו'. ולדברים הללו אנחנו צריכים לשלם תשלום עבורם, נכון? אז מה שקורה, לדוגמה, במצבים שבהם אנחנו יודעים שעלינו לשלם את התשלום הזה והזה, ואנחנו לא משלמים כפי שנדרש מאיתנו, זה גם נקרא לקחת את מה שלא ניתן. אם אנחנו חושבים שלדוגמה אנחנו יכולים איכשהו להימלט מלשלם, בלי שמי שאנחנו צריכים לשלם לו יבחין בזה ונחשוב, וואו, זה הרווח שלי, אני הרווחתי מזה עכשיו, אז זאת בעצם טעות. כן. מגיע גם לדברים כגון החשבון חשמל שלנו, החשבון מים שלנו, כל הדברים השונים הללו, עלינו בעצם לתת אותם. ועלינו גם לעשות את זה מתוך איזושהי שמחה, וכן, איזושהי תחושה טובה כזאת. ובעצם מה שיקרה זה שאם אנחנו נחמיץ באחד מהפעמים הללו, ואנחנו בעצם ניקח את מה שלא ניתן לנו, אז אנחנו בעצם, המוסר שלנו לא יהיה
טהור ללא רבב, והוא יהיה בו בעצם את הפעולה של כן, לקיחה של מה שלא ניתן. 나 드네 가서 칼라 자야 지가 질라 처리바 고래송래 지 처리바 지나 다 하죠페 토고페 자네 빠지 드리톱쳐 자나용 아서 녀래 지와라 개지요사라 데데 포아 토고노라 띵아서 켈라솔로토나 기니드 칼라고네 기지 동바요사 자고래라고도 계돈 주택이 장시에나 고래라고도 이나가서 정도노요 질라 처리바지네 그 하정가 답변은 조페가 다 조바 칼라디가 tata niego pe tata ndoa tsa choko ma toa de toa tsa niego de gunda pe tata de toa tenri ma to pe haje go tenri mombo saba ina uni lipo ma dewa cha ke jeni gawale o kechiri ni so so ke li chuteli no re de sanji chabde de ke zili tsur pa se haje go yabu son yora de ko so yon ta za de o ma so chi 다 너지 샤자고 요래 아니 아란 땡게 요래 타만 땡게 요래 더ዞ를 예지 메지 zonzol che고 요래 다 배터리 제고나 가서 제토와요 말에 디나 공터터 뇨리 돈네 아니 마치 그노 다 저게 군다 소마도 지 샤자요 아란 통요나 디노네 데스 뇨리도 갈릴리 뇨리도 도다고라 봐서 배터리도 보고 왔다 보이토 말에디 카이토 말에디 공터터 뇨리 도토나 ዝፖ요 ቸ테 치와도 아니 지니 가발라요 신 야부차도 저거 빼켜버요 하퍼때 지나서 알아도 ዝ폴 아니 가르서 알아는 접선이야 징해진도 디리도 아니 타마 도와도 돈은 농가 싸로 간가라 되게 너식 싶기래라 그러 또 소리 예지매지 도저제 그랬다 배터리 알아서야도 타마제도 돈 많구나 야시리 이나다 그 만토는 토메로 녜마 검사와 이나 가서 가토 마티 디나요 디 뇨리 같이 그거 뇽뇽시 돈도다가 다시 제고요레스 דבר נוסף שאנחנו מדברים עליו במסגרת של שמירת מוסר טהור ללא רבב, זה בעצם הגבלה של האכילה שלי. אז מה זה בעצם אומר? אם אנחנו נאכל מעבר למידה הנכונה, אז זה משהו שיזיק לנו גם בריאותית וגם מההיבט של התרגול. זאת אומרת, זה יהפוך לאיזשהו מכשול עבור התרגול שלנו, אם אנחנו נאכל ונמלא את עצמנו ביותר מדי אוכל. אז מה שעלינו לעשות זה בעצם, כשאנחנו אוכלים ארוחת בוקר, אז לאכול בכמות שהיא תספיק לנו עד לארוחת צהריים. כשאנחנו אוכלים ארוחת צהריים, לאכול כמות שהיא תספיק לנו עד הערב, וכו'. וככה זה גם משהו שהוא ייטיב איתנו מבחינת הבריאות, גם משהו שהוא לא ייצור מכשולים עבור התרגול שלנו של שהייה בהשקטה. אז זה בעצם איזושהי הנחיה שהבודה בעצמו שם עליה דגש רב. כלומר שעלינו לדעת לשים את הגבול הנכון בהקשר של הדברים שאנחנו אוכלים. למה שאנחנו אוכלים. ומכניסים לפה שלנו. אם אנחנו מדברים גם על דברים כמו עישון של סיגריות, בחור, צריכת אלכוהול, זה גם משהו שאנחנו צריכים להיות מאוד זהירים איתו, משום שיש לזה המון נזקים פיזיים ומנטליים שונים. אז זה נכון שאם אנחנו כבר התרגלנו לזה, אז זה לא משהו שאנחנו נוכל באופן מיידי להפסיק איתו בבת אחת. אבל מה שעלינו לעשות, זה לדוגמה, אם אלו דברים שאנחנו צורכים מדי בוקר, סיגריות או אלכוהול, מה שזה לא יהיה, עלינו לנסות לראות לאט לאט איך אנחנו מתחילים להפחית את זה. בגלל שזה יוצר עבורנו המון בעיות, גם מבחינה גופנית, בריאותית, גם מבחינת התודעה שלנו וכו'. ואנחנו נראה שאם אנחנו נוכל להפחית מהכמויות שלנו, לאט לאט אנחנו נוכל בעצם להגיע למצב טוב יותר, גם מהבית הפיזי וגם מהבית המנטלי. אז כן. 아니 땅아서 때래 다도 다긴같이 쉐야다 나가 쉐와다 또 리키 쉐바다서 저로 위제자되어 된가서 시링아가 겨로이디 대서 송이 싸래 리하이 겨바 멤버들 러서 하이 거래
디 학교는 이제 송괴나 대지를 하요래. 다 걸리 카셔도 나서 뒤셔도 모니터는 노 생각되니다. 저도 생각되는 송고하던 모니가 걸리 가고 싶어 차대요래. 대디 때 옆에 소마토나 리동안이 그 결합도 노 생각 조조라. 그런 거죠. 생각전이 링하고 결합조라. 대디 생각 단지 제거하다 하주고 같이 뭐 차대요래. 대디 다 생각노가 나서 생기 스톱 송고디 아니 농가다 나 생각을 뜨기려나 너저 공조 나저 차톤 제섬 sarnaziya tandrika lo nyumu che mumbu chiga di chu di ta nga su tongpo ni cha su to katwa yo ma rin do cha kondro nga je tsoma katwa yo ma di dino ni su su di chi garin gonda kyo ba shik chiwa yo na shik chiwa de ane pe kato ta jiri niri kato ta o tandri chi di ta kotor nga su ka senga no lo do cha kondro nga je chaton re sob zaya ka senga le o di 아니 라이 맞기 와서 레 제이 맞기 와서 처음에 빙어서 어디 디 같이 고고 다 첨부도 충주도 아니 뇨리 드니 때 잠에서도 다 델리 예치메치 메소죠 고요레 스타디 컬리 가부셔버 요레 디나요다 큐네 메바서 못와이 말에 가서 컬리 잡아이나 거나라와 맞게 무치추네 요마이서 그 건소나 컬리 라버지도 메바서 잠에 조토아가 아니 예치지 요데레 디 델리 예치메치 소소가 동보 생겼을 시팅에도 셀 노바 징에도 디 셀도 가르자 나서는게 노자 군도 가제세야가 스타이뉴 무투 셰데오레 또 소소소 뭐 시벌치니 뭐 시거레마도 뭐 마시는 가서 디 본토와요 말아 디데 소소소 야버지 뭐 시니 데니가 빼는 도사타보다 셀도 레고 오 단디가 나로에 맞게 봐서 코에 맞게 봐서 로토 펜세 랑시 처음 맞게 봐서 니 셀도 야사니 말에서 디와라 메카니 이 마요에 타올라 된 거예요. 그래서 어떤 리진이 다 갈리 제와이나 아니 가서라 터티게 디안도 토아가 다 아니 고고도 이어되라. אז אנחנו דיברנו היום בעיקר על לשמור על מוסר מההיבטים של, זאת אומרת, לשמור על הפעולות שלנו מההיבטים של הגוף שלנו והדיבור שלנו. אלו הם דברים שההיבט שלהם הוא פיזי. והאמת היא שזה גם, אנחנו יכולים להגיד, השורש, כן, הבסיס של השמירה על הפעולות שלנו, וזה גם הסוג הקל ביותר של שמירה על הפעולות שלנו. מהו בעצם הסוג הקשה? הסוג הקשה הוא לשמור על הפעולות של התודעה שלנו, על מה התודעה שלנו. זה מאוד מאוד קשה, וזה חשוב ביותר משום שבעצם כשאנחנו מדברים גם במונחים של הגוף ושל הדיבור שלנו, מה שמניע אותם זה בעצם הכוונה של התודעה שלנו, נכון? אם הכוונה של התודעה שלנו היא כזאת וכזאת, היא תניע את הגוף והדיבור שלנו באופנים כאלה. בעצם לשמור על התודעה שלנו. וכשאנחנו מנסים לשמור על התודעה שלנו, אז מה זה בעצם הדבר שאנחנו... מה היה בעצם הדבר שהוא מפריע ומפר את השלווה של התודעה שלנו, והופך את התודעה שלנו לאחורה וטרודה? החורים המנטליים השונים, כגון השתוקקות, כעס, קמצנות, גאווה וכו', כל הדברים הללו. האמת היא שאת הדברים הללו מאוד מאוד קשה בעצם לחסום או להפסיק ישר בבת אחת. אבל למרות שזה המצב, מה שאנחנו יכולים להתמקד באוכל המנטלי הדומיננטי ביותר שנמצא כרגע בתודעה שלנו, ולנסות לעמוד על השיטה, בעצם לעצור אותו. אז אם נגיד יש לנו יותר כעס, אנחנו יכולים לנסות לעמוד על השיטה, לעצור את הכעס, וכו', משהו יותר דומיננטי בתודעה שלנו. ואנחנו צריכים בעצם לראות שאיך כשהאורחים המנטליים האלו מתעוררים בזרם התודעה שלנו, אז זה בעצם מביא לתסכול ולאי שמחה גם עבורי וגם עבור האחרים. הדברים הללו זה לא משהו שאנחנו לא יכולים להסיר אותו. מהאמת, התודעה שלנו היא לא טבועה, הדברים האלה לא טבועים בתודעה שלנו. וכמו ששנטידבה אמר, אין דבר שלא נעשה קל יותר בהרגלך אליו.
זאת אומרת, כאשר אתה מתרגל אליו. אז אם אנחנו נתרגל, אם אנחנו נבנה איזשהו הרגל, אנחנו לאט לאט נוכל להסיר את האורחים המנטליים השונים הללו מהתודעה שלנו. ומהי הדרך בעצם להסיר אותם? קודם עלינו לבצע איזושהי היכרות איתם. עלינו להכיר אותם, להבין מה הם בעצם האורחים המנטליים, לדעת, ללמוד לזהות אותם. ואז כשאנחנו נזהה אותם, אנחנו לאט לאט נוכל להביא להסרתם. כי אם אנחנו לא נוכל לזהות את האורחים המנטליים הללו, כשהם נמצאים בתודעה שלנו, אנחנו גם לא נוכל להביא להסרתם. אז התהליך שלנו בעצם לעבור זה, כאשר אנחנו בעצם מזהים אותם, לנו גם לזהות שאלו דברים שהם מביאים לתסכול ולאי שמחה, גם אצלי, גם אצל האחר ואצל כולם. אנחנו צריכים לחשוב שזה, אלו לא מיטיבים עימי ועם האחר בשום צורה שהיא. ומה שעלינו בעצם לעשות זה למצוא את השיטה שעימה אנחנו יכולים בעצם להתמודד, בשביל לחסום אותם ולהסיר אותם. ואז לאט לאט אנחנו יכולים להגיד שיש איזושהי תקווה, שאנחנו גם נוכל להגיע לאושר האולטימטיבי. でね、謎って全そうするとね、じゃあごいな、トライオナカルチャーごいな。 אז כרגע הזמן שלנו נגמר, אז מה אתם אומרים? אנחנו צריכים לסיים? יש לכם שאלות? מה אתם הייתם רוצים? אני יכולה להגיד משהו? יש שקשן הג'יג לבס? 出る出る。 כן, בטח. אני רוצה להגיד שיש לי קצת קושי כלומר, ברור לי שבתרבות שגדלתי בה, הייתה איזו דרישה שיכול להיות שהיא באמת דרישה מערבית, או אני לא יודעת, הדרישה להגיע להישגים, להצטיין, להביא ציון 10 ולא 9, וכן הלאה וכן הלאה. כלומר, זה לא, זה הפוך מהקטע של, אוקיי, אני אסתפק ב-good enough, במה שאני עושה איכשהו, לא, צריך לשאוף לי יותר, צריך לשאוף לי יותר, אוקיי? ולהגיע ליותר הישגים וליותר הצטיינות. אז אוקיי, אני מבינה את הקטע של להתחיל להשקיט את התודעה מהבחינה הזאת, אבל מצד שני, אני נדרשת פתאום לאיזשהו מוסר ללא רבב, שהוא כמעט אפילו לא אנושי. כלומר, לפחות כרגע, בתודעה האנושית, יש לנו, אנחנו לא יצורים מוסריים נטולי, באופן נטול רבב. אז הרצון להגיע להישג של עושר אולטימטיבי, או מוסר טהור באופן אולטימטיבי, זה כאילו מדליק אצלי את אותו מקום שלא מסתפק, שלא נמנע, שלא מסתפק, שלא אומר, אוקיי, אני מקבלת את עצמי בהיותי מה שאני, זה כאילו מונע ממני באיזשהו מקום את החמלה העצמית. אתה מבין? זה יוצר בי קונפליקט, שאני לא מספיק, ואני לא מספיק טובה, ואני לא מספיק מוסרית. ואיך זה מסתדר? לעזור, אני narangi tsarro kan la tsarro chonsegi rikshun tan chitsok tan delwe ta tiwashiyos うん。 tan narangi kan la tsarro chonsegi rikshun tan chitsok de nalola ni tan kan es labor ni tsangma tomo e kelen shikario reserna kelen chesa shikario reserna ta tsangma ni soso perna ikta tanto אני גאצ'ה גיאיונה, גאצ'ה גובצ'ו צם, רגנה ג'יגי מראי, אינצ'י סוסו גאצ'ה גיאה רגולס, תקה נשי לקה קרצ'ה ניה, אני גאצ'ה גאצ'ו גיאה לסופה, תצם ג'יגי מראי, כן אינצ'י גיאקשו תצ'גורי, אני יאקשו יאינה תלה יאקה צ'גורי לסופה, אני תנדו סמלו טונטן שיורה, תפה שוצ'מפו נרנגי, כאן צ'ארו סונסגי, צ'יצוגלה,
detto te pe samlo ton dal shuk champa shigores. Ani tatte chigore. Ani ni pate karere sarra paina. Te karma si ta chirtane samlo ton date sheta digi omare. Ta so la kan yo pate so choksha chegores. So dopa chetagna sheta digi mares rva. Ite chigre ani ni pate tagi gyana gisum yote. Karere sarna ani so ta tsultim number tak pashik chegore. Ta yang gena gi ta tsulti number tak pasung tante sunto ni ta perna soso ranchi gi che tante maimpa ani tele hak pe soso ta betzol pe ma pochene ni tsultim gi netsa ta pe topo shigla lebores ta pe number tak pas tende shi chegores ani ngate koto ngarangi senla ta ngarangi senla kare sharson serna ngarangi chitsogi samlo tondanta jabore samso te soso la kan yobate digi mare soso tele yakache gore soso kan impate digi mare ani te soso rana mikpe ninja te kagi mare pes teres 다 나서 셰베아테 테레세 아니 단다 스톤 넘버 타파 송고레제 스톰 세테 단더 디바 셰바이나 땅아서 리가 이소그 다지 마롱 있죠 반지 때문에 또 만테비 껴럽지요라 지때문에 또 만테와지 지때미 그 드럽 톱도 만테와 지때미 그지 껴럽도 만테와테 파카니 안지 때문에 또 템바지 쓰고요레스 디디 다든지 때문에 또 템바지 저라 그 란식 맞서 미 란식이 다른 로지요레지는 지테 맞던 템비가 미가 란식 지제고요나 마도 지테 맞다 란식도 만템비가 맞지 제요 말레스 디디 코 랑게 지 쫄럽도 만테와 서바지 야부조아 기자 말레스 랑게 쫄럽 콘 여바디 봉이 쫄럽도 서트 아니 서 가르몬도 절지 바지레스 다 넘게 가서 그 쫄럽 만테와 배 쫄방에 바딘 지테 맞도 그 만테바 가서 가르라오르즈나 안 직대 맞도 못해 사주 기와도 못해 아니 직대 맞추도 못해 세야죠 이게 직대 맞추도 못해 사주 기와도 못해 기타 파 예치미지 가고요 레스 라 디가와라 지 소소게 지 땅가마니 멤베 그지 피토퍼지 슬레와 텐디케 자마사 로니라 로니가 다 모요 니오도 땅가서데라 모요 니오티 롱게 링아가 졸로 모요 니오도 쳤던지 같레스 어디래 마도 그 춘이 바 비타버지 다 너 맹이 그지 저 비타버지서 되게 잡아레스 스톱 답하세야지 그 뭐요니요 용해지레스 이나 가서도 교방에 받게 가셔네 디 스톱 마트와레스 디니 지레 당가서 빼나 리카지지는 약셔던가 제고세야지 요레스 디 가서 디 고요레스 문벨라 가서 가디시나 리바치사죠 자디디산이 제세야지요. 어디 거래스. 모니까 배나 익세지 돈nga 자창가 저 그치 공하라는 드림nga 자차자다 라고세 그 문베텔 샤고 요레스. 자고티 오니야라 칼리제 거슬 오네 전에 그지 소소가 라 릴라 만나와 셀 만나와 젤 만나와 어떤지니 그 덮시지 않고 요레스. 이나요 무이 전부터 거래스 모니까 지 럽조지와는 인제나테는 그 약시 아 동보다 가서 토바지 제고도 사가 성농도도 그런도 고요레스 디요티네 요나용 디 저위 체들 멀어 너바지 멀어 차도지 뭐 판설로 너바도 드속 메자메도 딜링하라고도 디 자완디 말레스 무요티 자발라 랑에 로바지 판세 도보지 첨보지 아니 무요지니 무요도 도고요레스 어떤지 제나 텐디데요라 אז מה שאנחנו דיברנו כאן היום זה על האופן שבו עלינו לשמור על מוסר טהור ללא רבב, נכון? אז כשאנחנו מדברים על זה, אנחנו מדברים בעצם על האופן שבו השלוש
השלושה, הגוף, הדיבור והתודעה, צריכים להיות בהלימה עם המוסכמות החברתיות שיש לנו בעולם. זאת אומרת, עם האופן שבו אנשים בדרך כלל, זאת אומרת, מתנהגים, עם איזושהי הלימה עם האנשים השונים בעולם. זה אולי יהיה, סליחה, תרגום טוב יותר לזה. אנחנו צריכים להתנהג בהלימה עם האנשים השונים בעולם. שההתנהגות שלנו תהיה בהלימה עם האנשים השונים בעולם. ואחרת מכך, אם ההתנהגות שלנו היא אינה בהלימה עם האנשים בעולם, זה משהו שעלינו בעצם להביא להפסקתו. אז מהו בעצם הטבע שלנו כאנשים? הטבע שלנו כאנשים הוא הטבע שהוא נמצא בהלימה עם האנשים בעולם. זה לא שהטבע שלנו הוא לא נמצא בהלימה עם האנשים בעולם. ובעצם, אז בגלל זה אנחנו לא מדברים כאן על ליצור איזשהו נתיב פעולה או התנהגות חדש לגמרי, משהו שאין לנו ואנחנו מוציאים אותו יש מאין כזה, משהו חדש שאנחנו מביאים איתנו. זה למעשה משהו שכבר יש לנו, ואנחנו פשוט מביאים אותו לכדי מימוש או לכדי ביטוי. אז אנחנו יכולים, זה בעצם הדבר. יש אצלנו ביטוי שאומר שעלינו להימנע לא לפעול בהלימה עם האנשים בעולם, ולא לפעול ישויות השמימיות. אז יש לנו איזשהו סוג של ביטוי כזה. אז אנחנו צריכים להימנע ממנו. אז מה שאנחנו בעצם מדברים עליו זה שאנחנו מנסים לפתח את ההתנהגות והדרך פעולה שכבר יש לנו אותו, שכבר במציאות, במצב שבו אנחנו נמצאים, יש לנו אותו כבר. או יוצרים איזשהו משהו חדש. מה שקורה זה שפשוט בגלל שההתנהגות והפעולות השליליות שלנו הן כל כך אינטנסיביות וחזקות, אז זה באמת את הדבר הזה מלהתהוות, את ההתנהגות שהיא נמצאת בהלימה עם האנשים השונים בעולם. ולמעשה כשאנחנו מדברים על לעשות את כל פעולה שלנו, על איזושהי, נגיד אנחנו לוקחים איזושהי פעולה לדוגמה, אז אם אנחנו מדברים על לעשות אותה הכי טוב שיש, אז למעשה זה משהו שהוא בסדר גמור, זה משהו שהוא נכון. לדוגמה, אם יש לנו איזשהו מבחן, אז אל לנו להסתפק ולהגיד רק, אני שמחתי כמו המבחן הזה 100. אני אעשה ככל שביכולתי בשביל להשיג במבחן הזה 100. ואנחנו גם יכולים להגיד לעצמנו, אני אעשה ככל שביכולתי בשביל להגיע להיות מקום ראשון בכיתה, להיות הכי טוב. אין עם זה איזושהי בעיה. למעשה עלינו לשים מטרות מאוד מאוד גבוהות. אין עם זה איזושהי בעיה. וכשאנחנו מנסים בעצם להביא את המטרות האלה למימושן, אז אנחנו לא עושים את זה באמצעים של לדרוך על אנשים אחרים, לפגוע באנשים אחרים, לשים את האנשים האחרים האלה מתחתיי, לנסות לחסל אותם, להוריד אותם. זה לא ככה. אנחנו עושים את זה תוך כדי שאנחנו הרמוניים איתם, עוזרים להם. אנחנו ביחד עוזרים אחד לשני ומתקדמים. אם אנחנו עושים את זה ככה, אין עם זה בעיה. 아니 대지체 빼야고 저한테 이거 농가 디나도 되던 거루도 안 되던 거루도 안 되니 따다레면도 왔어서 그 대도발레데 오늘 그 야부레스 대 성노 야부터네 근데 갈릴리 되니 그거한테 가니 세토도 따다 가드 덴바르도 가드 덴바르면 그거에서 지금 덴바 차대요로 온데를 정지치나 소소그 정지체와 있나 지금 그거 따다 세토래 대오디 소소를 로존을 야불레오디 센다 아니 이 여러 가지 동태요레스 꼭 여러 가지 통도나 배워요레스 지치나 אז אני רוצה להודות ממש על השאלה הזאת,
למעשה מה שקרה זה שאת ראית שיש פה איזושהי סתירה מסוימת בין הדברים שאני אמרתי ובין מה שאת הבאת וכו'. אה, ואני ממש מפציר בך לנסות לחשוב ולראות איך את בעצם פותרת את הסתירה הזאת. אה, כי בעצם את אמרת לעצמך, אוקיי, אני רואה, יש פה את הדבר האחד, יש פה את הדבר האחר, והדברים האלו בעצם לא יושבים יפה, לא יושבים טוב אחד עם השני. זה מעיד על האופן שבו חקרת את זה. אני מפציר בך להמשיך לחקור ולראות, כי אם למעשה שני דברים יושבים בסתירה, אז על אחד להיות נכון ועל אחד להיות בסופו של דבר לא נכון. זאת אומרת, בהקשר הזה. ואז לאט לאט את תוכלי לראות איך את בעצם פותרת ומסירה את הסתירה הזאת. אז רק עצם העובדה שיכולת לזהות סוג כזה של סתירה, זה יפה מאוד. Okay, thank you. Finish. Thank you very much. TJ. Thank you. Alright. Teacher na, thank you. צ'ס. Thank you. Jiman Thank Jayon. you. אוקיי, Teacher na. נתראה. Bye bye. ביי. תודה See you. רבה. Bye bye. Bye. ביי. Thank you so much. תודה. ג'ה יונס, טויג'ה צ'ס. תודה, איתמר, גם על התרגום, על המאמץ שאתה משקיע והסבלנות בלתרגם את זה, בטח לא קל. באהבה. תודה. גם אני רק מרתק. אפסיק את ההקלטה. כן. תודה. הפסיק? רגע. סטופ הכל. לא, עדיין לא.